הדרך. ידע שאבוא אליה, אחוש אותה בכל חושיי, את אמי היפה והצעירה. היא חיכתה לי במורד הדרך של מיידנק, מול הצריף. הגעתי ממרחקים מופלגים, כעבור 40 שנה, והיא עמדה כאן, כמו אז, למרות מותה, כמו ביום הפרידה ההוא. חיוך של אם, המתאמצת להרגיע את ילדתה, מול תא הגז ותנור המשרפה. כאן, במקום שהיציאה ממנו היא רק דרך ערובה בתור עשן. הגעתי מארץ אחרת, כאישה מבוגרת, וכאותה ילדה שהייתי אז. והיא כה אהבה, כה חרדה לגורלה. בכוח החום האנושי, זיק בהירות ואור התקווה, והיא חיכתה לי שם,